היי נשים, מה קורה את הצ'ופם? אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון מאוד מאוד מבוקש שפשוט שלא תחשבו שבאתי להשוויץ או משהו או לא יודעת מה, כי באמת שאין לי על מה, אני חושבת שיש לי אני בעצם אגיד לכם מה אני אומרת להראות לכם. כמו שקראתם לפי הכותרת, זה סיור חדר לכבוד ה-7,000 רשומים. אני מאוד מתרגשת, באמת, אני רוצה להודות לכם על הכל, אני באמת לא מאמינה ואני אני מטורפת עליכם, אתם יודעים את זה כבר. אז כן, אז זה פשוט סרטון מאוד מבוקש, ובאמת שיש לי חדר מאוד מאוד סביר ואין לו איזה עיצוב משגע או משהו, זה פשוט איך שאני אוהבת, זה הטעם שלי, זה שלא תצפו לאיזה משהו מטורף, זה פשוט זה מיכל, אתם נכנסים לחדר ואתם אומרים זאת מיכל. אבל כן, אני כן רוצה לעשות שינוי בחדר, ובגלל זה החלטתי וחשבתי, מיכל, את תראי להם סיור חדר לפני, כאילו נעשה לחדר מהפך. אז חשבתי בעצם לעשות לכם לפני ואחרי, ואחרי שאני אשנה ואשפץ אותו אז בעצם אני אראה לכם סיור חדר של אחרי. אז כן, בואו נתחיל. אז זאת בעצם הדלת של החדר שלי, ובואו ניכנס, דם דרם דרם, ואני סוגרת את הדלת. אז כן, בואו נתחיל מימין לשמאל. אז בואו נתחיל פה. כשנכנסים לחדר בעצם בצד הזה יש את כל השרשראות שלי, זה מתלל השרשראות. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם אוסף שרשראות, פשוט תגידו לי. ופה יש לי את הארון בגדים הגדול שלי, וכן יש לו גם מראה. ופה זה התיקים שלי לצבא, כל פעם אני בוחרת תיק אחר. ופה זה פשוט קולאז' מטורף שחברות שלי מחיל הים עשו לי כשהייתי איתם בחיל הים. וכן, חלון ווילונות, שגרתי מאוד. ופה יש בעצם את הקופסה של המצלמה קנון 700D. פשוט יש פה את כל החומרים וזה, ו אני צריכה איכשהו לסדר את זה ואז להעיף את זה. ופה יש לי תמונות של דודה שלי, ארגה, זה נשמע כאילו ארגה, אבל כאילו תפרה אותם, אתם יודעים. אז כן, של פרחים, אני מאוד אהבתי אותם, אז פשוט תליתי אותם. והנה המיטה שלי, כמו שאמרתי לכם, מיטת יחיד, ויש לי פה את הבובת הלו קיטי שקיבלתי ביום הולדת מהחבר הכי טוב שלי, שאתם זוכרים אותו מהסרטון... סרטון עם שני החברים הכי טובים שלי, מי שזוכר. למי יש סיכוי? זה שם הסרטון, לכו לבדוק אם לא ראיתם עדיין. ופה זה סתם, זה נעלי הצבא שלי. וכן, עוד וילונות וחלון. ולמי שלא ראה, ככה בעצם נראית המנורה שלי. יש לה כזה סוג של משהו שהוספתי, ואני חושבת להוריד את זה. ופה זה בעצם המזגן שאנחנו מדליקים בקיץ, כן? כזה שיקר. ופה זה כל מיני דברים לסרטונים, פה זה למוצרים שסיימתי, אני צריכה לצלם לכם את זה, ופה זה למשהו שאני לא אגיד לכם מה, וגם פה, כן, אני שמה כל מיני דברים לסרטונים, וזאת קופסת הזיכרונות שלי, יש פה מלא מכתבים וכל מיני דברים שאני שומרת שנתנו לי וזה, מכל השנים שאני חיה בעצם, ופה אני בעצם מאחסנת את כל הנעליים שלי, כפכפים, whatever, ויש פה גם מנורה שאני איכשהו אכניס אותה לחדר, שהיא בעצם התאורה שלי בסרטונים. סרטונים עכשיו, ואז הגענו לשידה שלי. אז כן, זה בעצם הכיסא המסתובב המפורסם שלי, שתראו, תראו, הוא כבר הרוס, הנה, בבקשה, אני נראה לי אחליף אותו, נראה לי בטוח, הוא כבר איתי מאז ומתמיד. וכן, פה זה המחשב שלי, המחשב שלי הוא של דל, ופה כל מיני קופסאות, כן, וזה אני צריכה לתלות, זה אמור להיות בכלל שידה. אבל אני אוהבת לשים את זה גם ככה. וזה סתם הפלאפון שלי. השלטים לטלוויזיה. הטלוויזיה שלי זה תושיבה, כן? חדשה, קיבלתי אותה לא מזמן את האמת. ופה זה סתם מגזינים שאני לא באמת, כאילו, עיינתי בהם, לא באמת קראתי אותם. זה בשביל הסטייל, כזה עיצוב. פה גם, פה יש כל מיני דברים. פה זה כל הבשמים שלי, אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון אוסף הבשמים שלי, פשוט תגידו לי. וכן, פה גם סתם בשביל הנוי, נרות וזה. ופה זה שידת הספרים שלי, חלק מהספרים אני משתמשת, חלק השתמשתי פעם. כן, יש פה את המשקפיים הישנות שלי, אם אתם רואים, המצלמה הקודמת.
סתם מבשם לחדר, וכן, ודוגמיות של בשמים למיניהם, ולמעלה יש כל מיני תמונות גם מהצבא, ומנורה שאני רוצה להכניס אותה איכשהו לחדר, ופה אני לא אפתח לכם כי פה יש לי כל מיני דברים נשיים, ובואו נמשיך. ופה זה בעצם הפח הקטן שלי בצבע ירוק, ופה מגירות עם כל מיני דברים, ופה יש ספרים גם, וכן, פה זה קולאז' שחברה שלי הכי טובה ליאור עשתה לי ליום הולדת. הנה זה טל, מי שאמרתי לכם שקנה לי את הקרית, החברה הכי טוב שלי, והיא בעצם החברה הכי טובה שלי, והיא עשתה לי את הקולאז' הזה, וואי, אני בולעת מילים. וכן, זה איתי כבר מלא מלא שנים, נראה לי קיבלתי את זה בגיל 15-16, לא זוכרת. ואני אוהבת את זה בשביל העיצוב, כן, יפה. פה זה קולאז' כזה שעשיתי, זה קופסה שיש בה כל מיני דברים, זה סתם הממיר, כאילו, הוט למי ששואל, הוט. וכן, גומיות ומסריקים, כן, אתם יודעים, להסתרק. קופסאות מגלוסי בוקס שאני מאחסנת בהם כל מיני דברים. פה יש לי גם כל מיני שמפואים, מרקחים, נננאי, ופה כל מיני דברי טכנולוגיה, חיבורים, כן. ובקופסה הנוצצת הזאת יש לי את כל הלאקים בעצם. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון אוסף הלאקים שלי, פשוט תגידו ואני אעשה. פה זה כל הדברים שלי שאני לוקחת איתי למקלחת, את הקופסה הזאת אני לוקחת, ופה זה כל שאר הדברים שגם הם דברי טיפוח שאני לא משתמשת לרוב. וכן, זהו כעיקרון. זהו, לא, כן, זהו. וכן, זה הכל, כן, זאת אני, כמו שאתם יודעים. מקווה שנהניתם מהסרטון, או שכאילו, פשוט מיליתי אחרי הבקשה שלכם. אז כמו שאתם רואים, אני מתלבשת מאוד קומפי, מאוד נוח. חנני למדי עם הקרוקס האלה, והמכנסיים הוורודים האלה, והשריג הזה, אבל לא משנה, אתם יודעים מה? נוח לי, וזה מה שחשוב. אז כן, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וביי!